ועכשיו שימו לב לתמונות האלה, לצילומים היפים האלה. הם צילומים שצולמו לפני 71 שנה. 71 שנה, יום העצמאות הראשון של מדינת ישראל. ישראל בת שנה, שימו לב. ישראל בת שנה, הצילומים האלה צולמו אז, והם נחשפים היום. מדהים, תמונות מדהימות ומרגשות. ליאורה קרויניקר, שלום לך. שלום. איך את קשורה לצילומים הוואו האלה? הצילומים האלה, אמא שלי צילמה בירושלים. זה אזור שכבר לא קיים. מה שהראיתם קודם זה ממש על יד החומה. אחרי מלחמת ששת הימים חיסלו שם את כל השרידי בניינים. אז היא צילמה את זה עם מצלמה, עם משהו שהיה לה אישי פרטי? זה צולם, זה היה במקור צבעוני או שזה עבר עיבוד? לא, לא, זה צבעוני ממש, זה סרטים של קודק קרום שהיא הייתה מקבלת מקרובים בארצות הברית, והיא צילמה כאן, הנה, מה שרואים כרגע זה הירידה לשטח ההתכנסות ביום העצמאות הראשון, שהיה בעמק המצלבה. כיום, איפה שהג'יפ נוסע, זה כביש רופין שכולם מכירים. וזה הבתים של רחביה. בעצם ביום העצמאות הראשון, זה לא היה ממש מצעד, היה התכנסות ואחר כך הסתובבו. ואחר כך זה גם כן, ימי העצמאות, אולי זה כבר... היה מצד צבאי, אני רואה. המצד הצבאי זה כבר מיום העצמאות השני, לא היה. ב-49 לא היה, ב-50 היה. מה שאנחנו רואים עם הכלי נשק עוברים בחוצות ירושלים, זה היה יום העצמאות הראשון עם מצעד בירושלים. מקסים. בואי קצת ככה נעמיק בתמונות האלה בעזרתו של מאיר רוסו, שהוא מנהל הארכיון ומנהל הפרויקט לדיגיטציה בסינמטק ירושלים. מר רוסו, שלום. שלום, שלום, בוקר טוב. תודה שאתה מצטרף אלינו. תגיד, כמה זה נדיר צילומים כאלה שהם פרטיים למעשה ולא רשמיים של איזה יומני גבע או אני יודע מה היה באותם ימים? אני חייב להודות שאתה... אני חייב להודות כי נגעת בנקודה מאוד מאוד נכונה, שבעצם, קודם כל זה די נדיר. יש לנו מספר אוספים של משפחות מסוימות, אבל אני חייב לציין שהאוסף שליאורה, שהפקידו אצלנו ואנחנו עשינו לו את הדיגיטציה, זה אוסף מאוד מאוד רחב בהיקף. הוא בעצם אוסף שאנחנו מדברים על 40 שנה של תיעוד משנות ה-40 עד שנות ה-80, כל ישראל, בעצם מהצפון, מקרית שמונה אפשר להגיד, ועד אילת, ובצבע, שזה די נביר. יש לנו מספר אוספים, אבל לא רחבי היקף כמו האוסף הזה, ובאמת באמת אנחנו גוטפים ופונים למשפחות ומחפשים ומפרסמים, שאלה חומרים שהם חומרים שלא מטעם, זאת אומרת, לא שלפו צוות אולפם מטעם המוסדות הלאומיים לתעד, מה שהם רצו לתעד אז ולחשוף את הציבור אליו. זה פשוט אנשים שעמדו שם וצילמו, וזה האיכות של החומרים האלה. תגיד, מר רוסו, כשאתה מקבל חומרים כאלה ליד, אמרת דיגיטציה, אתה יודע, זו מילה שהיא בעצם לוקחת והופכת את התמונות האלה לעד, נכון? זה יישמר עכשיו, וזה גם נגיש לכולנו. עד כמה אתם, שאתם מקבלים מין אוסף כזה לידיים, אתם אומרים, חייבים לשים את זה מהר, להעביר את התהליך כדי שלא חלילה איזה סרט יקרה או איזה משהו לא יהיה, אתה יודע. כן. כמה הדחיפות? התהליך של הדיגיטציה הוא באמת תהליך מורכב וארוך. יש לנו את מיטב הציוד שבאמת בעזרת... עזרה טובה של גם גורמים וגם תורמים, קנינו את מיטב הציוד שבעזרתו אפשר לבצע את הדיגיטציה. ברגע שאנחנו מקבלים אוסף כזה, הוא מקבל מה שנקרא את העדיפות הראשונה. ממש הוא מתחיל לעבור את התהליך מיד. אנחנו שופים את הסרטים, מנתבים את האלמנטים השונים שלהם לתחנות שונות של דיגיטציה. במקרה הזה אין פסקול, אבל יש אוספים שמגיעים עם פסקול, אוספים אולי בפורמט שונה, ב-16 מילימטר. האוסף הזה הוא ב-8 מילימטר.
וממש, ממש, אפשר להגיד, אני לא רוצה להגיד באותו יום, אבל תוך מספר ימים, האוסף הזה עובר דיגיטציה. תגיד, איך זה, זה נדיר שהצילומים האלה בצבעוניים? כן. כן? זה, בשנים האלה זה נדיר, מאוד מאוד נדיר. רוב החומרים שיש לנו הם חומרים בשחור לבן, יומני, אם אנחנו מסתכלים על, על התיעוד הממסדי, אז כל היומנים, יומני קרמל, יומני גבע, יומני קרמל הרצליה, הם בשחור לבן, ומה שמייחד את האוסף הזה זה באמת הצבעוניות שלו. מדהים. תראו כמה ירושלים הייתה יפה ירוקה, אני רואה המון ירוק שם מסביב. ליאורה, תגידי, גברתי, יש עוד תיעודים כאלה? אם איך צילמה עוד? אם היא צילמה הרבה דברים, כל מיני דברים. היא הייתה לה עין היסטורית, היא לא הייתה צלמת מקצועית, היא הייתה בעצם בקטריולוגית. אבל היא כן צילמה טקס של פתיחת בית הספר לרפואה הראשון, גם זה היה בתחילת 49, ואת 25 שנה לאוניברסיטה ב-50, וטקס חנוכת מכון ויצמן. כל מיני דברים שהם באמת היסטוריים לאומיים, וגם עד לא יעדה בירושלים, וטיסה במטוס יותר מאוחר בשנות ה-50, כל מיני דברים, כל מיני חוויות אישיות בעצם, אבל היא ידעה להסתכל על הדברים, מדהים, מדהים. תשמעי, היא לא הייתה אולי מקצועית, אבל היא צילמה מאוד מקצועי. התמונות נכון. האלה, הצילומים, הם מצוינים, והעבודה שעשו בדיגיטציה בירושלים שם, בסינמטק, גם מדהימה. מר רוסו, עוד שאלה אחת, ברשותך, זורמים חומרים? פתאום אתם מקבלים חומרים שאתם אומרים, וואו, זה וואו. יש כאלה? יש, היינו רוצים לקבל אפילו בקצב גבוה יותר, אבל פונים אלינו לא מעט משפחות, ואני חייב לציין שכל הרעיון של הדיגיטציה הוא בעצם, בואו ניקח את האוסף הספציפי הזה, האוסף הזה מכיל כבר 130 קבצים, כל הקבצים יהיו נגישים לציבור הרחב כחלק מפרויקט הדיגיטציה, בעצם אנחנו עושים, מממנים את הדיגיטציה של החומרים, והשאיפה היא לחתום עם אותה משפחות על איזשהו הסכם שהדיגיטציה, אנחנו עושים את הדיגיטציה ואנחנו ננגיש אותה בחינם באתר יהודי שיעלה להעביר לקראת סוף השנה, אני מניח בסוף הרבעון השלישי של השנה, והוא יהיה פתוח לקהל הרחב. ממש. מאיר רוסו וליאורה קרויאנקה, תודה רבה לכם שדיברתם איתנו. ממש מרגש. תודה רבה.